לא מאמין שהגענו לרגע הזה. קצת קשה לי להוציא מילים עכשיו, אבל היה חשוב לי להגיד לך שלא משנה מה יהיה, את תמיד תהיי חלק ממני. לא מאמין שזה נגמר, חשבתי שזה לתמיד. אמרנו שאותנו לא יצליחו להפריד. זה קשה לי לדמיין אותך עם מישהו אחר, ולפעמים כשאת לבד בהם נסי להיזכר שאת חלק ממני. אולי זו טעות, איך פתאום הלבד מקבל משמעות. את חלק ממני, עוד לא מאוחר, ואולי זה רק נדמה לי שעדיין לא מהשנייה שבה נפגע. איזה כיף פה לכולם, חומי עוזבת במ במ במ. מדריכה תימנית זה מושלם, הסונים הקרם לשיער נעלם. תרימו ולחומי עכבר תביאו, נחגוג פה עזיבה לחומי המגניבה. אז נגיד לחורות לעזיבה אנחנו מחכות, כולם בוכות ועצובות. חומי בתגובה אני כבר התפגרתי שנתיים איתכם, אני סבלתי, זהו חומי מוכנה להיות, קומו בתגומה, שתדעו לכם כולם, חתונה שנתיים באולם. כן, בימים האחרונים של ההדרכה רוני הודיעה הודעה כזו של דרמה. אמרה לנו שהברכה קצת ממסלה, ולא הבנו איך, מתי, כמה ולמה. אך דבר אחד הוסכם, אם היא עוזבת הקבוצה אין סיכוי שלא נעשה לשיר פדיחה. תבדיל לקבוצה שנתיים הדרכה, נותרנו לבדה כי רוני המדריכה ונעלמתי, והיא עוזבת הקבוצה צצה בלי בושה, והיום יום היא עוזרת את ההדרכה. כן זאת לא בדיחה, זאת רוני המדריכה. וזה הזמן שלך ללכת ולברוח ולעזוב את ההדרכה. אל תלכי בכביש, תלכי במדרכה. רוני שלי, לכי בדרך שלך, ואנחנו כאן תמיד נחבק ולאהוב אותך, עד סוף העולם תמיד נאהב אותך. רוני שלי, רוני, אל תלכי, ממי עכשיו תקחי סנדלים, זה לא בשבילי. אומרים זה לא בדיחה, רוני עוזב את ההדרכה, בחורה כה מתוקה, אל תקחי את הנקנקיה. הרבה תמונות במועדפים והמון המון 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 המון. זה מתחיל באורות וממשיך לתקומה, אבל זה לא משנה כי תראי אותנו בכל פינה. את אותנו עוזבת, אולי זה עצוב, אבל בליל שבת נתראה בסיבוב. אין כמו חומי, אין כמו רוני של אורו לשעבר. חומי אוהבים אותך, מתגעגעת ברמות.